המושב הזה עוסק בזיכרון השואה בהונגריה, בשאלת ההתמודדות עם רצח יהודים בהונגריה, או אולי שאלת אי ההתמודדות עם רצח היהודים בהונגריה. והדברים כמובן מקבלים משמעות נוקבת יותר היום על רקע התחזקות הימין הקיצוני בהונגריה, על רקע תופעות האנטישמיות שהתחזקו בהונגריה, על רקע הפגיעה בצוענים. כל מי שעוסק בחקר האנטישמיות תמיד שואל את עצמו על מורשת האנטישמיות. כשהוא עוסק במדינה מסוימת הוא שואל את עצמו מהי ההשפעה של אותה מורשת על ביטויי האנטישמיות בימינו. ואני מדגיש את הנקודה הזאת במיוחד משום שכאשר אנחנו מבקשים לדון בשאלות שהחברים כאן ידונו בהן, של שאלת הזיכרון, ההתמודדות או אי ההתמודדות עם העבר, אנחנו צריכים באמת להתייחס לתופעה המיוחדת. שיתוף פעולה ברצח היהודים היה בכל אירופה. לא לומר שרצח יהודים היה פרויקט אירופאי. הגרמנים הובילו אותו, אבל לא היה פרויקט אירופאי. בכל מקום נמצאו לגרמנים משתפי פעולה. אבל אין ספק שהשיתוף הפעולה בהונגריה הוא אחת התופעות הקשות ביותר. באתר של יד ושם, מי שלא מכיר, ואני מניח שרבים מכירים, אפשר לראות את האלבום של אושוויץ. זו אחת התעודות הקשות ביותר לצפייה. האלבום של אושוויץ מתאר, הוא בעצם התיאור היחיד שיש לנו בתמונות של טרנספורט יהודי שמגיע לבירקנאו. הטרנספורט הזה, אני לא אכנס כרגע, תוכלו לראות, לקרוא באתר כיצד הגיעו התמונות. קשה מאוד לצפייה. הטרנספורט הזה הוא טרנספורט שמגיע מקרפטורוס, מעיירות קטנות, לאושוויץ, לבירקנאו, ואתה רואה את האנשים שיורדים מהרכבות, ביניהם ילדים קטנים, עם תרמילים, לא יודעים לאן הם מגיעים, הרבה פעמים נאמר, לדעתי לא בצדק, שיהודי הונגריה ידעו. ברור שמי שמסתכל על התמונות האלה וחושב על היהודים שהובאו מהכפרים הקטנים האלה, ביניהם גם בני משפחתי, מאותו אזור עצמו שבו רואים את היהודים שמגיעים מהקרבטים, שרואה אותם כאשר יש איזשהו שלב שאין, יש יותר מדי יהודים שמובלים אל תאי הגזים, ולכן את חלק מהיהודים לוקחים לחורשה. אחת התמונות הקשות ביותר, רואים את היהודים, נשים, הגברים, הזקנים, הילדים בחורשה, מחכים, לא יודעים מה קורה, ואתה יודע שעוד מעט כולם הולכים אל המוות. וכל הטרנספורטים האלה, בעצם, כל הגירוש הזה, וזה הוזכר על ידי מר נצר והדברים המרגשים שהוא אמר, בוצעו על ידי הז'נדרמריה ההונגרית. כשאני אומר בוצעו, אני לא משתף כאן את הקהל ואנשים שבקיאים בעניינים האלה יודעים על רמת האכזריות הבלתי נתפסת שבה הדברים בוצעו. הגרמנים כשהם הגיעו להונגריה כדי לבצע את הפתרון הסופי הגיעו בכוח מצומצם מאוד. כ-500-600 אנשי אס-אס ועוד בין 250 ל-300 אנשי היודן קומנדו של אדולף אייכמן. והם היו צריכים להתפרס על פני שטחים עצומים בהונגריה ולבצע תוך באמת כחודשיים גירוש של 440 אלף יהודים. אי אפשר היה לבצע את זה ל-100
ללא המשטרה ההונגרית, ללא שיתוף פעולה פשוט בלתי נתפס של המשטרה ההונגרית, של הז'נדרמריה ההונגרית בכל מקום ומקום. ואת הדברים האלה כמובן צריכים לקחת בחשבון כאשר אנחנו דנים בזיכרון, בשאלת ההתמודדות עם העבר, ומה ההונגרים יודעים או לא יודעים, וכיצד הם יחסים לאותו שיתוף פעולה. חברנו, דוקטור רפי ובר, שיהיה ראשון הדוברים, כתב אחד עם מאמריו על הקלות הבלתי נסבלת של האדישות בהונגריה. ושם הוא מתייחס לאותה מורשת אדישנית. והוא שואל את השאלה שכולנו שואלים, וגם אני שאלתי אותה לאחרונה בפני התלמידים שלי, שכאשר אנחנו מגיעים להונגריה ואנחנו מתקלים בעניין הזה, אנחנו שואלים את עצמנו איך זה יכול להיות. כלומר, מהי אותה מורשת שהובילה את הז'נדרמריה הזאת ואת המשטרה ההונגרית לבצע באכזריות בלתי נתפסת את הרצח, של היהודים? ורפי מסביר במאמר את אותה מורשת שהייתה קיימת כבר בהונגריה, שבעצם הוציאה את היהודים מחוץ למסגרת החיים האזרחיים בהונגריה. אז זה כהקדמה לדיון שלנו בסוגיית הזיכרון וההתמודדות עם העבר. וראשון הדוברים הוא חברי דוקטור רפי ובר. זה לעונג לי להציג אותו כבר בפעם השנייה היום, אנחנו כבר היינו כבר במופע משותף היום. דוקטור ובר הוא היסטוריון של דרום מזרח אירופה והבלקן, מומחה באמת בעל שם עולמי באזורים האלה, הוא גם היסטוריון וגם פוליטולוג, הוא מומחה בשאלות הפוליטיות, והוא עוסק לא אחת בנושא השואה. תרומתו גם במישור הציבורי, בכך שהוא היה חבר בוועדה בהונגריה שעסקה ברומניה, שעסקה בוועדה ממשלתית, שמונתה על ידי הממשלה לבדוק את היקף השואה ברומניה, ועוסק הרבה מאוד בהוראת השואה, באמת לתוך, ממש לתוך מאמץ רב מאוד להנחיל את נושא השואה גם בהונגריה וגם ברומניה, הוא קיבל לכך גם מדליה והוקרה מאת ממשלת הונגריה. בבקשה רפי.